ני דה דף י' דלת. השיעור מתחיל בעזרת השם, שתי המילים האחרונות של הדף הקודם. אומר אביי, רויך ויגמלים אסורים לאכול בתרומה. אומר רשי, אבוריהם מסחר ממים מבוסר הגמל ומוציאים זרע. בעל קרי אסור באכילה סתרומה. תניא למאוכל רויך ויגמלים, כולם רשועים, כמשחיס עם זרע. הספונים שהם נוסעים בים במקומות סקונה, כולם צדיקים, אומר רשי, שדורים בסקונה וליבום לאביהם שבשומיים. החמורים, העבודה שלהם, הם נוסעים על חמורים, מהן רשועים ומהן צדיקים. מי אלה, מי אלה? איקד אמרי, עוד המקף, עוד אלוהים מקף. אלה שיושבים בלי עוקף על החמור עצמו, אבוריהם מסחממים, משחיס עם זרע, הם הרשועים. אלה דמקף, אלה שיושבים על עוקף, החמור יש לו עוקף מעץ, העץ קשה, הוא לא מחמם, הם הצדיקים. מה שאין כאן בגמלים, אין דרך לרכב בעוקף, אלא על מרדת, והמרדת היא גם מחממת, לכן כולם רשועים. ואיקד אמרי, עוד המטרטין, עוד אלוהים מטרטין. מטרטין זה מוזניים. מי שיושב על חמור, כמו מוזניים, רגל אחת מכאן ורגל אחת מכאן, כמו שתי כפות מוזניים, הוא הרשע, הוא מתחמם. מי שיושב עם שתי הרגליים מצד אחד, הוא הצדיק. רבי ישוע בן לוי לייט המנדגוני הפרקיד. הוא כילל את מי ששוכב פרקדון, הוא שוכב על גבו. רשי אומר, פונוב למעלו הוא גנוסו, שפעומים שעסקה שאיבר תוך שינו סביבי יסגלה. ואויד, הידיים שלו יכולות להיות לפעמים מונחות על איבורוי ומסחמם, לכן הוא כילל מי ששוכב ככה לישון. שואלת הגיבור העיני ואומר רב יוסף פרגדון לאיקרו קרי אשמה. מה אשמה? קרי אשמה הוא דלאיקרו, או מיגנה, אבל ישכב שפר דומי. האוכלנר כבר מתקשה שלכאורה רבי ישוע בלוי עשה רק לשכב לישון, לשכב בלי לישון הוא לא עשה, אז מה הקושיה מרב יוסף? הוא מעריך והוא נשאר בצורך עיון. מתרצת הגימור אליה מיגנה לשכב כמעט לשפר דומה. שאדם שוכב לישון פרגדון, אבל הוא קצת מצדד את הגוף כמו מותר. לעין קרישמה כמעט לא עושה, אפילו שהוא קצת מצדד את הגוף לצד, עדיין אסור. כי זה לא דרך ארץ לקרוא כך קרישמה. שואלת הגימור עבור רבי יוחנן מצלה וקורא קרישמה. רבי יוחנן כן קרא קרישמה שהוא מוטה קצת על צידו. מתרצת הגימור שיינה רבי יוחנן דבעל בוסו רבי. היה לו קשה לשכב על צידו לגמרי או לשבת, לכן לא יתירו לקרוא קרישמה כשהוא שוכב פרגדון קצת מצודד לצד. אומרת המשנה דרך בני ישראל משמשויז בשני עידים. איך עוד לא ואיך עוד לא. ורש"י שלומד שהכוונה כמו שלמדנו בפרק הקודם לאישו העסוקו בטהרס. אישו העסוקו בטהרס חייבת לעשות בדיקה לפני תשמיש ובדיקה לאחר תשמיש כמו שלמדנו. וכאן נוסף שלא רק היא בודקת אחרי תשמיש, אלא היא מכינה גם שבעלה יקנח את העבר שלו לך התשמיש לראות אולי יצא דם. ועצנו אויס מתקנס שלישי עוד עד לתקנס הבייס, לא שנקיו, לבדויק לפני תשמיש, לפני שהיא מכינה את עצמה לבעלה. ורשי כבר מביא כבר למדו בדף י' שהגימורה שואלת זה רק צנו אויס, ודאי שגם לא צנו, אז כל אישה חייבת לעשות את זה, כמו שלמדנו. אישה עסוקה בתארס, חייבת לעשות בדיקה לפני תשמיש. אז הגמרא שם מפרשת שהצנועות לא בודקות באותו עד כמה פעמים לפני תשמיש. עד שבדקו פה לפני תשמיש, אפילו שהוא יצא נקי, כבר לא בודקות פה לפני תשמיש הבא, כי אפילו שהוא יצא בלי דם, כבר קצת התלכלך, ומפחדים שבבדיקה הבאה אולי תהיה טיבה דם שתיעלם בגלל הלכלוך, הן לוקחות כל פעם עד חדש. אלה שלא צנועות עושות בדיקה לפני תשמיש, הן משתמשות לפעמים באותו עד שכבר השתמשו בו לפני התשמיש הקודם. עכשיו, המשנה מפרשת מה הדין אם באחד הבדיקה שדיברנו נמצא אדם. אז הדין הוא ככה. נמצא על שלוי, אם נמצא אדם על העד שהבעל קינח את עצמו, תמיין וחיוב ינקום. אין תמיין בוודאי. כי מאיפה הגיע אדם? אפילו שלא בדק מיד, אפילו שבדק קצת אחרי זה. אין שום עניין איפה לתלות אדם, אלא בזה שזה הגיע ממנה. אם זה הגיע ממנה, זאת אומרת שכבר היה בשעס תשמיש. השתיהם תמאים, היא תמאה נידו, והוא גם תמא כדין תומאס בויל נידו. אדם שבויל נידו תמא כמוה שבע ימים. וגם שתיהם חייבים קורבן חטוס, היא חייבת קורבן והוא חייב קורבן, כי שתיהם נכשלו בשויגג ובאילס נידו. הגימור בשבועס אומרת שמדובר שהיה סומוך לבסטו,
כי אם זה היה לא סמוך לבסטו, הם אנוסים, לא שויגיגים. אז שתיהם חייבים קורב. זה הכל שנמצא על שלוי, כי אין במה לתלות את זה, אלא בדם האישה שכבר היה אז. אבל אם נמצא על שלו, אם נמצא על העת שהיא בדקה את עצמה אחר תשמיש, אז אם נמצא על שלו אוי סיועים מיד, כמו שנראה בגימור מה זה נקרא מיד, אז גם תולים שזה היה כבר בשעס תשמיש, ושניהם תמאין וחיובים בקורם, שניהם תמאים תומס ודאי, ושניהם חייבים קורם חטוס. אבל נמצא על שלו לאחר זמן, קצת לאחר זמן נמצא, אז יכול להיות שכבר היה בשעס תשמיש, יכול להיות שרק אחרי זה, תמאין מסופק. הוא פטורי מן הקורם, זה רק סופק תומה. שמה הוא בעל אותה שכבר הייתה לידו, או שמה הייתה לידו רק אחרי הבעילה. ולכן זה רק סופק תומה. אם הוא נוגע בתרומה, התרומה תלויה, לא נשרפת ולא נאכלת. וגם פטור מקורם חטוס, גם היא פטורה מקורם חטוס. אבל האחרונים אומרים, אפילו שכתוב תמאי מסופק, אבל היא כן תמאה ודאי. כי בכל מקרה היא ראתה אדם, או בשעה סטש מישהו אחרי זה. אבל הוא תמא רק מסופק. שבע ימים, סופק תומה. איזה הוא אחר זמן? כדי שתירד מן המיטו ותדיח פונאו, כמו שנראה בגימורה. ואחר כך, אם זה היה עוד יותר זמן אחרי זה, אז כבר אין סיבה לתלות שאדם היה בשעס תשמיש, אז דינו כמו כל אישה שרואה אדם. מה הדין של אישה שרואה אדם? אז למדנו בפרק הקודם, מתאמו מסלס, כל התארס שנגע במסלס האחרון, וגם האנשים שנגע בהם במסלס האחרון, אלא אם כן הייתה בדיקה, אז מהבדיקה האחרונה, רש"י אומר, למדנו בפרק הראשון, שמשכב ומוישוב שישבה עליהם במסלס, תמאים כמשכב ומוישוב של נידו, ומתאמים אדם, אז ודאי שהיא מנגע באדם במסלס האחרון הוא תמא. אבל והנה מתאמו הסבויה לו. הבעל שבעל אותה בתוך מסלס האחרון, אותו לא מתאמים כדין תומאס בויל נידו שתמא שבע ימים, הוא רק תמא כי הוא נגע בה בתוך המסלס, ואדם שנוגע בתוך המסלס, חוששים שכבר אז היה אדם, והוא תומא רק תומאס ערב כדין נוגע בנידו. רב עקיבא אומר, אף מתאמו הסבויה לו, כמו שראינו בדבוב, שרב עקיבא מחמיר, שהתומאס מסלס שחכום מחמיר, שלמדנו בכל פרק א', זה גם לין תומאס בויל נידו, והוא תמא שבע ימים, כל מי שבעל אותה במסלס האחרון, אם לא הייתה בדיקה. אם הייתה בדיקה, אז מה זה בדיקה האחרונה? מועידים חכומים לרבי עקיבא, ברויו קסם, שבתאמו למפריע, לא רק את התארס שנגע בהם, אלא גם שמתאמו הסבויה לו, כדים תומאס בויל נידו, ונראה בגימורה בעזרת השם, בדף הבא, למה כתם יותר חמור. שואל את הגימורה, למדנו במשנה, שאם נמצא דם על העיד שהבעל קינח, הם תמאים בוודאי. שואל את הגימורה, וניחוש דילמה דם מאכולסו. מי אמר שזה דם המקור של האישו? אולי הייתה מאכולת, חיה קטנה, קינה, הייתה בו איסומוקים. וכשהבעל שימש, היא נדבקה אליו, וכשהוא קינח, הוא מאח את המאכולס, וזה דם של מאכולס, לא דם מהאישה. אז תתאמי אותם רק מסופק, ותרומה שהם נוגעים בה, היא תהיה רק סופק, סופק תמיו, לא נשרוף אותה, וגם לא יביאו חטוס. אומר רב זיירה, אוי סוי מוקוים, בודוקו אצל מאכולס. ודאי אין שם מאכולס, בו איסא מוקוים לא מסתובבות קינות. ממילא זה בוודאי דם מהמקור. והיא כדאמרה, לשון אחר, דוחוקו אצל מאכולס. אותו מקום, אין שם מקום שתיכנס מאכולס. המקום דחוק. והרמב"ן מוסיף, לכאורה יש פה קושייה. בו איסא מוקוים אין מאכולס. אבל אולי אחרי זה, הרי מדובר שהוא לא בדק, הוא לא קינח את עצמו מיד אחרי זה. אולי אחרי זה הגיע מאכולס על העבר שלו, וכשהוא קינח, אז המאכולס הוציא אדם על העיד. אומר הרמב"ן, הרי הוא מקנח שהעבר שלו לח משכב הזרע, ובכזה אופן מאכולס לא בא. כל הקושייה הייתה, אולי הייתה מאכולס כבר בו איסא מוקוים. ואז תרצו, או איסא מוקוים בודוק, או איסא מוקוים דוחוק. מהי ביניו? מה ההבדל בשתי הלשוינס? איקה ביניו דהשתקח מאכולס רצופו. רואים על העיד שלו, רואים מאכולס מאוחה, וגם רואים דם. אז רש"י אומר שזה לא מונח המאכולס ממש על הדם. אם המאכולס הייתה ממש על מקום הדם, ודאי שלכול עלמה, אנחנו נגיד, היה פה מקרה שכן הגיע המאכולס, ואי אפשר לטבות אותם בוודאי. המדובר שהמאכולס במקום אחד בעד, וליד זה, קצת רחוק מזה, יש דם. לאח לישתדומה בודוקו,
בודוק הכוונה שאין אפשרות שתהיה שם החוילס. ממילא, אנחנו לא יכולים לתלות שם החוילס, הייתה בו ישר מוקוים, והוא מאח אותה, וזה אדם של המאחוילס. אלא אנחנו אומרים, או מעל מעשוי. המאחוילס כבר הגיע לעיד כשהיא מרוחה, היא נפלה פה מאיזה מקום כשהיא כבר מרוחה. והדם הוא דם מהאישה. בוודאי תמי. לאח, ליש נאמר דוחוקו. זאת אומרת, שלא מסתבר שיהיה שם, אבל יכול להיות מקרה רחוק שתהיה שם מאחוילס. ולכן, כשאני כן רואה מאחוילס על העיד, אני כן אומר, אי משמש רצופו, הייתה שם כן, היה שם כן מקרה חריג שהייתה שם החוילס, ובבהילה הוא מאח אותה עמוק עם דוחוק, אז היא נמחה, ולכן אחרי זה בכינוח, אז אדם בצד אחד, אדם של המחוילס, ובמרחק קצת על העיד, המחוילס נמצאת מאוחה. איתמר, בודקו בעיד הבודוק לו. היה לה עיד שהוא בדוק, הוא נקי, עשתה איתו בדיקה, היה לילה, היא לא ראתה מה קורה על העיד, ותוך חוסר ביריחו. היא לקחה את העיד, התח אותו על הרגל שלה, והעיד אומר תספס, יכול להיות שנאבד העיד, אין לנו את העיד, הוא למוחו מוצא לו דם. על הירך שלה, הירך שלה היא מוצא דם. או מרב תמי אונידו. כאן אנחנו אומרים, איך הגיע דם לירך? ברור לנו שהעיד היה עם דם, שנמצא בבדיקה, ומהעיד הוא נדבק ליורך אדם. אומר לרב שימי ברכיה, והוא חוישש אס אמרסלון. הוא אמר לרב, בעבר שמעתי ממך שבכזה אופן היא לא תמי או נידו, תמי או ודאי, אלא רק תמי או מסופק. אז רב לא ענה לו, הרית ואומר, רב חוזר בוי. פעם הוא אמר שרק סופק תמי או, היום הוא סבר שתמי או נידו. התמנה אמר שמואל תמי או נידו, וכמוירים בי מדרוש שתמי או נידו. איתמר, בודקו בעיד שאינו היא בודוק לו. לפני שעשתה את הבדיקה, היא לא בדקה אם העיד נקי או לא. עיד שהיא לא יודעת אם הוא נקי או לא. עשתה את הבדיקה. היא לא הסתכלה אחרי זה, היה לילה, וניחוסוי בקופסו. אז רשי אומר, פה כבר לא אמרנו שהיא תוחוסו ביריחו. כי פה אם היא תהיה תוחוסו ביריחו, הוודאי שלא נוכל לתמות אותה בוודאי. כי יש לנו ספק ספייקה. קודם כל יכול להיות שהעיד כבר היה עם דם לפני הבדיקה. היה עיד שנבודוק. וגם יכול להיות שאדם היה על הירך. לכן אז בכל אופן אי אפשר לתמות אותה בוודאי. אבל פה מדובר לא יותר חוסר, היא נחוסה בקופסו. ולמוחו היא פותחת הקופסה, היא בודקת את העד, מוצו או לוב דם. אומר רב יוסף, כל יום אופשר הפכי את טימה, אולי זקנו עשו את טיר. ככה רב יוסף אמר. אז הגמורה מסתפקת במה הכוונה של רב יוסף. היא בוילו. איך הקומר? כל יום אוב טימה מישהו מנידו? תומה ודויס. אפילו שהעיד לא בדוק, יכול להיות שכבר היה מקודם? לא. בגלל שלאישה יש חזק סדומים, הרי האישה בדרך כלל יוצא ממן אדם, יש לה חזק סדומים. פעם בחודש לפחות יוצא ממן אדם. לכן, יתמיו בוודאי, כי אומרים שאפילו בעיד שנבודוק תולים את אדם באישה ולא שזה היה לפני זה על העיד. ולאיזה כנוסוי, תיר משום נידו ותיר משום קסם, זה ספק. בגלל שעיד שנבודוק, אז זה רק סופק תמיו. או ידיל מכל יום או ותימי משום קסם. לתמות אותה בוועד אי אפשר, כי זה היה עד שנבודוק, ותימי אותה משום קסם. אולי זיק נוסו יתיר מבלוי כלום. כי אומרים, עד שנבודוק, זה בכלל לא בדיקה, לא תולים בכלל שזה מגיע ממנה, ויוודאי תוירו. זה הסופק. תושמע דטניה, בודקו בעד שנבודוק לו וניחוסו בקופסו, ולמוחו מוצו לובדם. רבי אומר, תמי יום משום נידו, תומה ודאית. ורבחי אומר, תמי יום משום קסם. אומר לרב חייה, רב חייה אמר לרבי, היא התומוידה שצריכו כגריז ואויד. אתה לא מודה לי שאם הקטם שהיא תמצא על העד, יהיה פחות מהשיעור של גריז ואויד. אתה לא תודה לי שהיא תאורה? זה השיעור שנאמר בקסומים. בקסומים נאמר, קטם שתמאה רק מן הרבונון, שאישה מוצאת קטם, אם מוצאת קטם פחות מגריז ואויד, אנחנו אומרים שיכול להיות שדם מהחוילס. אם זה גריז ואויד, זה כבר יותר מהשיעור של דם של מאחוילס אחת. היא כן טמאה, הפחות מזה היא טהורה. אז הוא אומר לרב, אתה לא מודה לי שצריכים כזה שיעור בשביל לתמות אותה, על העיד שאינו בודוק. אומר ליבול, רב אמר לו, נכון, אני מודה לך. אומר לו, אוי, שאל אותו רב חיה, אם כן הפתו הסיסוי קסם, הרי אתה גם מתחשב עם זה כדין קסם. אתה אומר פחות מגריז ואויד לא. אז למה אתה אומר שהיא טמאה ודאי? גם אם מצא גריז ואויד, רק טמאה סופק. מה רבי באמת סבר? ורבי סובר, בהנה כגריז ואויד להפוק כמידה מהחוילס.
כל זמן שאין גריז ואויד, אנחנו אומרים, יכול להיות שבכלל לא ממנה, מה חוילס? וכיוון דנופק לא מידע מה חוילס, אז כבר לא חוששים שהיה פה לפני זה על העד. אפילו שזה אית שאינו בודוק. כי לאישה יש חס כסדומים, ולכן ודאי מגוף עושה ויתמי אונידו ודאי. כך כתוב בברייסה. מי לב, מתי היה הסיפור הזה, הוויכוח בין רבי לרבחיה? בזקנו סוי כה. כי בילדו סוי רבחיה לא היה מתווכח עם רבי שהיה רבי שלו. אז ודאי שמדובר בזקנו סוי. או בילדו סוי, מה סבר רבחיה בילדו סוי, תהיה משום נידו. שמע מינו, יש לנו כבר פשט ברב יוסף, שרבחיה כל יום עובדים משום נידו, ובסוף יום עובדים משום קסם, אבל לא שהוא תיאר לגמרי. שמע מינו. מספר את הגמורה משתבח לרבי לרבי שמואל ברבי יויסי, ברבי חומי ברביסה, דודום גודלו. רבי אמר לרבי שמואל, תדע לך שרב חומי ברביסה הוא אדם גדול. אומר לוי. אז רבי שמואל אמר לרבי, לקשיובו להיות חו, אביהו ליודי. כי יוסק כשרב חומי הגיע, אז הוא שלח אותו לרבי שמואל, הגיע לרבי שמואל, אומר לי, בואי מינוי מלסה. רבי שמואל אומר לרב חומי, תשאל אותי שאלה. בואי מיני, בודקו בעית שאינו בודוק לו. ואיני חוסה בקופסו, ולמוחו מוצו לובדם, מהו? אומר לוי, אז רבי שמואל שאל אותו, כדבר אבא ימלוך, אתה רוצה לשמוע מה שאבא שלי סובר? רבי שמואל ברבי יויסי, מי זה אבא שלו רבי יויסי? או כדבר רבי, או שאתה רוצה לשמוע מה שרבי סובר? עוד מעט נראה מה הם סוברים. או כדבר רבי ימלוך. אומר לוי, אז רב חומי השיב לו, כדבר רבי ימלי. אומר רבי שמואל, זהו שאומרים עליו דעות דום גודלו? איך מניח עם דברי הרב ושומר עם דברי התלמיד? רבי יויסי, אתה לא רוצה לשמוע מה שרבי יויסי הרב אומר, אתה רוצה לשמוע מה שרבי התלמיד אומר? רב חומר ברבי יויסי סובר, רבי ריש מסיפתו, היה ראש הישיבה. הוא שכיח הרבונו קמי, יש לו הרבה תבני חכומי, הרבה תלמידים סביבו. הוא מחדד השמייצה, השמייצה שלו מחודדות, לכן הוא רצה לשמוע מה שרבי סובר. שואלת עכשיו הגימורה, מהי רבי, מהי רבי יויסי? עומר עבד ברמאס נטונה. למדנו בברייסה. השאלה הזאת של בודק, בודקו בעית שאינו בודוק, ומחרד מצאו לו דם, רבי מטאמה ורבי יויסי מטאר. אז הראשון הם דנים, בתייסס פה מביאים שתי דרכים, אם רבי יויסי תיאר לגמרי, או שהוא תיאר רק מתומס נידו, אבל הוא תימא תומס סופק, תומס כסף. ואומר רבי זהירי, כשתימא רבי כרב מאיר, הוא הלך בשיט עשרה מאיר, עוד מעט נראה. וכשתיאר רבי יויסי לעצמו תיאר, הוא הלך כפי שיטתו. דתניה, או אישו שאויסו, אויסו צרוכר. היא הטילה מי רגליים, ורואה עשו דם. אז בדרך כלל, בעתו לסמי רגליים, לא מגיע דם מהמקור. אבל רמי אומר, אם הוא ימדס, תמיו. אם היא הטילה תמי רגליים בעמידה, היא כן תמיה. למה? כיוון שתחוקו היא, עם גלל שהיא עומדת, אז נהיה דויחק, והמרגליים יכולים לעלות למקור ולהביא משם דם. אז כן חוששים שזה מגיע מהמקור ויתמיו. אם יושבס, אם היא טילה מרגליים משעה שיושבת, תהוירו. כאז אומרים שהמרגליים, הדם שווה מרגליים הגיע מהמקום של מרגליים, לא הגיע מהמקור, יש לה שם מקה במקור של המרגליים, ולכן היא תהוירו. רבי יויסי אומר, בין כך ובין כך תהוירו. מה רואים כאן? רמי יר אומר, אם היא עומדת, אז יש לי צד לומר שהמרגליים עלו והביאו דם המקור. ואישו יש לו חז כסדומים. אז מתמים אותה. אותו דבר סובר רבי. בודקו בעית שאינו בודוק. יכול להיות שאדם לא מהמקור, אלא מהעית של הבודוק כבר לפני זה. אבל יכול להיות שממנה. ולאישו יש חז כסדומים. אז מתמים אותה. מצד שני רבי יויסי. כמו שרבי יויסי סובר פה, שאפילו שהיא מטילה מרגליים בעמידה, לא מתמים אותה, אפילו שיש לה חז כסדומים ויש צד שמה מקור, אותו דבר, בודקו בעית שאינו בודוק, לא מתמים אותה. אומר לרב אחי ברי דרו ולרב אשה, ואומר רבי יויסי ברב חנינא, כשתימא רב מאיר, לא יטימא אלו משום קסם. רק סופק תמיו בזו שהטילה מרגליים בעמידה. ואילו רבי, בעית שאינו בודוק, משום נידק אומר, מתמא אותה בוודאי. אז איך אתה אומר שרבי עולר בשיט עשרה מאיר? אם כן, צריך לתמות אותה רק סופק תומה. אומר לי, ענן אוכי כאמרינן. אנחנו קיבלנו אחרת את הממרה של רבי יויסי ברב חנינא. כי איתמר ראי משום נידה איתמר. אנחנו קיבלנו שרב חנינא אמר כן, שרב מאיר תימא משום נידו. ונמצא שרבי הולך בשיט עשרה מאיר. למדנו במשנה נמצא שלו או יסיו הם תמאים, הם שניהם תמאים בוודאי, כי אומרים שאדם היה בשעה סתשמיש. אבל זה דווקא שהבדיקה הייתה או יסיו הם. תונו רבונון,
כבר למדנו את זה לפני שתי דפים. איזהו שיעור וסס? פה הכוונה וסס למיידית. מה השיעור של מיד, שאם עשתה אז דבדיקה, אז ודאי שאדם כבר היה בשעשתה שמיש, מוש לשמש ועיד העבר והעיד, שואם די בצד המשקויף, בצד הפסח לא יסמוקוים, ביציע שמש נכנס עיד, מיד. הווי לפי זה יוצא, וסס שאומרו לקינוח, אבל לא לבדיקה. כפי שהסברנו שם לפני שתי דפים, בדיקה לוקח זמן עד שהיא מגיעה עם המטלית והיא בודקת, לא יכול להיות במציאות לעשות בדיקה בכזאת מהירות, ולכן מה שלמדנו במשנה, שהיא מצאה דם על עיד שלה, שעשתה את הבדיקה, אוי סיועים, הנתמאים בוועדיי, לא מדובר שעשתה בדיקה, היא עשתה קינוח חיצוני. זה אפשר לעשות מיד, אפשר להכין את המטלית מיד, ומיד ששם יש רוצה לעשות קינוח, ואז היא מוצא דם, מטמאים אותם בוועדיי, כי אומרים שהדם היה בשעשתה שמיש. למדנו במשנה נמצאו על שלא לאח הזמן, קצת אחרי זה, אז הם פטורים מחטוס, והם טמאים מסופק. חטוס אי אפשר לחייב, כולה אדם יגיע רק אחרי זה. טונה למדנו בברייסה, וחיוב אינו שם תולוי. הרי הכלל הוא נמה בתוירה, שכל עבירה שאם אדם עשה אותה בשויגג, מביא אותה, מביא חטוס. אם הוא סופק עשה את העבירה, סופק לא עשה, מביא אושם תולוי, אז גם כאן מביא אושם תולוי. שתיהם, האישה מביאה אושם תולוי והאיש מביא אושם תולוי. וטנה דידן, הטנה של המשנה שלנו, למה הוא לא כתב שמביא אושם תולוי? הוא רק כתב פטור מחטוס, היה צריך לכתוב ששניהם מביאים אושם תולוי. מה הייתה אמה? בעינן חתיכו משתי חתיכוס. אז רש"י אומר, יש מחלוקת במסכת קריסס, בו שם תולוי נאמר, אחס מכל מצוויס השם. אז יש מאן דאמר, הרוס עובר, יש אים למסוירס. איך המסורת לקרוא את הפסוק? מצוויס, מצוויס לא של רבים. זאת אומרת שהחיוב של שם תולוי זה רק עם מצוויס. יש שתי חתיכות לפניו. יש שתי נשים לפניו, אישה נידו ואישה לא נידו. הוא בעל אחת מהם, הוא לא יודע מי הוא בעל, אבל יש כאן ודאי אישה נידו לפניו. או שהיה שתי חתיכות, אחת שומן אחת חלב, אכל אחת מהם הוא לא יודע איזו. אז הוא חייב אושם תולוי. אבל אם הייתה פה חתיכה אחת, סופק חלב, סופק שומן, והוא לא ידע אם הוא אכל אותה, לא ידע אם הוא חלב או שומן, אין חיוב של אושם תולוי. אותו דבר כאן, הוא בעל אישו, הוא לא ידע אם היא נידו או לא. אחות שהייתה נידו, אחות שרק אחרי זה ניתן נידו. אין חיוב של אושם תולוי, זה סובר התנא של המשנה שלנו. אבל יש עוד מאן דאמר מסכת קריסס, הוא אומר יש אים למיקרו. איך לומדים את הפוסוק אחס מכל מצוויס השם? דורשים כפי המיקרו. המיקרו כתוב מצוויס עם ווב אחד. אפשר לקרוא את זה מצווס. המסוירס הוא לקרוא את זה מצוויס. מצווס גם חתיכה אחת. גם בעל אישה, סופק נידו, סופק לא נידו, יש גם חיוב של אושם תולוי. זה סובר התנא של הברייסה. לכן הוא חייב אותם באושם תולוי. ועד כאן דף י' ד'.